אז אנחנו נמצאים בפרק ג', אנחנו בפסוק ב'. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אז הלשון לא יכרע ולא ישתחווה, היה צריך לכתוב לא קרה ולא ישתחווה. אבל להיות שזה, ויהי כי אומרם עליו יום יום ולא שמע עליהם, מדברים פה גם על ההמשך, זה הווה מתמשך. הוא לא יכרע ולא ישתחווה, לא באותה פעם ולא משם ועלה גם כן לא. ככה מסביר המהר"ל. אומר המדרש, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך, מי אלו האנשים האלה? עבדי המלך אשר בשער המלך. אלו הדיינים, שכן הוא אומר, ועלתה יבימתו השערה. כן, בשער היו יושבים הדיינים. ומרדכי לא הכרע ולא ישתחווה. אמרו לו, ויודע שאתה מפילנו בחרב. מה ראית שאתה מבטל כלבסין של מלך? אתה המלך אמר, הציבה חייבים להשתחוות. אמר להם שאני יהודי. אמרו לו, אבל לא מצינו שאבותיך השתחוו לאבותינו. איפה מצאנו שאבותיו של מרדכי השתחוו? שנאמר, וישתחו ארצה 7 פעמים, יעקב השתחווה לעשיו. אמר להם, בנימין אבי במאי אמו היה, ולא השתחווה. ואני בן בנו, שנאמר איש ימיני. אני בנימין, ובנימין עוד לא נולד אז. וכשם שלא קרא אבי, כך לא הכרע לך. לכך נאמר, ומרדכי לא הכרע ולא השתחווה. כולם השתחוו, חוץ ממנו. אחד מהספרים שנקרא רסיסי לילה, הוא מגיע ואומר, אנחנו יודעים את הכלל שכל מקום שבמגילה כתוב המלך, לא המלך אחשוורוש, אלא המלך סתם, מדובר על מלכו של עולם. אז הוא אומר, אם כן, זה ככה באסתר, במדרש רבה זה כתוב, בזוהר הכלל הזה, המלך זה הכוונה הקדוש ברוך הוא. אז בכל עבדי המלך אשר בשער המלך, זה עבדי הקדוש ברוך הוא. הכוונה עבדי מלכו של עולם, היושבים בשער, הם הסנהדרין. זה היה שם אנשים צדיקים שלו, שהשתחוו למרדכי, לאמן. ומצד דין תורה ומשפט הסנהדרין, אסור להתגרות ברשע שהשעה משחקת לו. ברגע שיש רשע שהשעה משחקת לו, צריך להיזהר. מכיוון שאם תתגרה בו, אז היות שמשמיים נותנים לו עכשיו שעה של שלטון, אם תתגרה בו, אתה תיפול בידיים שלו. אז זה לא זמן להתגרות ברשע. וכמו שאמרו במדרש, שאמר אמן, מה זאת אומרת כבר? אבא שלכם השתחווה לי, כשסב היה חזק, יעקב השתחווה. תשובתו הייתה של מרדכי דבנימין, לא השתחווה. אחרי מה זה לא השתחווה? הוא עוד לא נולד. זה לא שהוא לא השתחווה, פשוט לא היה. מה הכוונה? הוא אומר, היות שבנימין עוד לא נולד בשעה שסב היה חזק, אז אצל בנימין אין את הבחינה הזו, אין את התופעה הזאת שהוא אמור להתכופף בפני רשע. כולם כן, בנימין לא. ולכן הוא נקרא ימיני, שהוא בא מכוחו של בנימין. ואנשי הסנהדרין לא הסכימו עם מרדכי. אבל מרדכי אמר, אני עכשיו עושה פה לקידוש שם שמיים, כמו שחנניה, מישאל ועזריה עשו אצל נבוכדנצר. אז במדרש, אבותיך השתחוו לאבותינו, כתוב. משמע שזה לא היה הסנהדרין. אבל בהלקוט שמוני כן משמע כמוהו. אמרו לו, והרי מצינו אבותיך שהשתחוו לאבותיו. זה משמע כבר יותר כמו הרסיסי לילה שמדובר פה על אנשי הסנהדרין. אז צריך לדעת, היה שם עניין של התגרות ברשע. עכשיו הרשע השעה משחקת לו. חשברוש מינה אותו להיות כמו שר על על כל העולם. להתגרות בו. ובעלי התוספות על הפירוש שלהם, לא על השעה, אלא על התורה. על הפסוק ידיד השם. ולבנימין אמר, ידיד השם ישכון לבטח עליו. חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. שם מדובר שהשכינה שורה בחלקו של בנימין. אנחנו יודעים, בית המקדש, ירושלים זה בחלקו של יהודה, אבל בית המקדש זה היה בחלקו של בנימין. זה היה בקצה של יהודה, אבל בחלקו של בנימין.
המזבח היה איזה קטע שישב על ה... בבית המקדש. המזבח החיצון ישב על חלקו של יהודה, אבל בית המקדש עצמו זה חלקו של בנימין. למה חלקו של בנימין? למה ידיד השם משכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן, השכינה שורה אצל בנימין, למה? לפי שהוא לבדו נולד בארץ ישראל. כל השבטים נולדו בחוץ לארץ. בנימין נולד בארץ. ויש מפרשים, זהו מתכוון כאן למדרש, שעדיין לא נולד כשהשתחוו לעשיו, כל השבטים השתחוו לעשיו. בנימין לא השתחווה. מי שלא משתחווה לעשיו, השכינה יכולה לשרות עליו. יותר מאשר האחרים, זה בנימין. וזה שכתוב, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. כולם ישתחוו. שבטו אין משתחווים לשום בריאה. המידה הזו של שבט בנימין שיכול לעמוד נגד כל הבריאות, אף אחד לא יכול עליו. ידיד השם, ישכון לבטח עליו, חופף עליו, הוא רק עם בורא עולם. המדרש מביא על הפסוק וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים משתחווים לאמן. למה היו קוראים משתחווים לו? יש אומרים נתן אלוהיו על ליבו. הוא היה הולך עם, היה שם את העבודה זרה שלו על עצמו. הוא מערער בליבו לומר אם משתחווה לו מרדכי נמצא עובד עבודה זרה. ואת זה מרדכי ידע. כל מה שהאמן חיפש זה לא שכולם ישתחוו לו. הוא רצה שמרדכי ישתחווה לו. הוא יודע אם אותו מרדכי של ידיד השם, ידיד השם, ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום, אם הוא ימיר את עצמו לעבודה זרה, הוא מנצח. דבר אחר, אומר המדרש, אמרו חכמים, מרדכי היה משבטו של בנימין, והוא אומר לבנימין, ידיד השם, ישכון לבטח עליו. הרי שהייתה השכינה שרויה אצלו. אמר מרדכי, אני איני יכול להחניף לרשע. שאני טעון סגנון של מלך. אני שר של המלך הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להשתחוות למלך אחר, לא שייך. ואי אפשר לי להשתחוות לו. שלא יזל השכינה השרויה אצלי על כתפיי, שלא תברח השכינה ששורה, כן, בין הכתפיים זה על הראש, שלא תברח השכינה ממני, אני רוצה שהשכינה תהיה אצלי. לכן מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. זאת אומרת שכאן אנחנו רואים את ה... אנחנו מדברים כל הזמן על הסוגיה של מגילת אסתר, שזה המקביל לסוגיה של בית המקדש. חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן, זה השראת השכינה. אם השכינה, אלה שאמורים שהשכינה אצלהם, משתחווים לאמן, לעבודה זרה שלו, זה נגד בית המקדש. מרדכי יודע את זה. ולכן אומר המדרש, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. המהר"ל גם כן מחדד בדברים האלה, נכנס לזה יותר ככה לעומק. הוא אומר, הפירוש הראשון שאומר שמרדכי, בעוד שהוא נולד בארץ ישראל, השכינה שורה אצלו, אז הוא לא יכול להשתחוות, בסדר. אבל הוא אומר, אבל עדיין קשה, למה מרדכי אבל היה צריך לעמוד בשער המלך? אז שילך משם. הרי המן עובר שם כל היום, אז תלך למקום אחר. אתה לא יכול להשתחוות. אז אל תעמוד שם. וזו באמת שאלה שהיא מאוד קשה. למה מרדכי מכעיס את המן? ואנחנו רואים שהוא יכעיס אותו כל הזמן. ומפני כי עדיין קשה שהיה למרדכי לסלק עצמו משער המלך. לכך חכמים פירשו עוד פירוש. היות שהשכינה בחלקו ובין כתפיו שכן, אז זה חילול השם. אם מרדכי, כל פעם שהאמן מתקרב, מרדכי הולך, זה מראה שמרדכי מפחד מהאמן, מפחד מהעבודה זרה שלו. ולכן מרדכי לא יכל ללכת, הוא היה חייב להישאר שם. הרי זה חילול השם שאינו בוטח בקדוש ברוך הוא, וירא מן הרשע. ולכך מרדכי שהוא מזרעו של בנימין, היה מקדש שמו יתברך, שהוא ימציל אותו מהאמן. הוא אומר, אני יכול להתגרות באמן ולא יקרה לי שום דבר, כי אני צמוד לבורא עולם. אז אמרו לו, אבותיך השתחוו לו. מה אתה מתפעל? מי זה אבותיך? יעקב אבינו. את הבן שלי יעקב. אומר המהר"ל, למה הוא לא ענה להם מה הקשר יעקב שהשתחווה לעשיו לעני להשתחוות לאמן? עשיו לא עשה עצמו עבודה זרה. סתם היה אח שלו הגיע, הוא השתחווה לו. הוא אומר, אם עשיו היה עושה עצמו עבודה זרה, אולי יעקב לא היה משתחווה. כך הוא היה צריך לענות להם. אומר, אמן זה לא להשתחוות לאיש, זה להשתחוות לעבודה זרה של האיש. זה... מה הקשר בין ההשתחוויה לעשיו להשתחוויה לאמן? ככה שואל המהר"ל, למה הוא לא ענה להם את זה? אז אומר המהר"ל, כי הוא לא, השאלה הייתה, למה אתה נשאר פה? אז תלך. תלך. על זה הוא אמר להם, מה שאני לא מסלק עצמי משער המלך,
כי בנימין היה השכינה אצלו, ולכך הוא מיוחד לזה שמקדש השם במה שאפשר. אומר לה, אני פה ואני נשאר פה, כי אני, העניין שלי זה לעשות קדוש השם. ואנחנו נראה, זה לא כל כך פשוט כל הסוגיה הזאת. בכלל, בכלל לא פשוט. השלה הקדוש אומר, בית המקדש בנוי בחלקו של בנימין, שבנימין, ידיד השם, ישכון לבית החלב, השכינה אצלו. הוא לא קורא ומשתחווה לאף אחד חוץ מלבורא עולם. בבית המקדש היה 13 השתחוואות. 13 זה במספר קטן, זה אחד, כמניין אחד, רק בורא עולם. וגם כשגלו לבבל, מרדכי שהוא מזרע בנימין לא יכרה ולא ישתחווה. ולכן מרדכי ואסתר שהם אותו העניין, אסתר הבן שלה, מי זה יהיה? דריווש השני. דריווש השני זה שבונה את בית שני. בית המקדש הוא בחלקו של בנימין, ובית המקדש השני נבנה על ידי מי? הבן של אסתר המלכה, שזה אותו עניין. בנימין זה העניין שלהם. אבל זו סוגיה לא פשוטה, אנחנו נפגוש אותה בהמשך. אבל אתם רואים, כל הזמן הנושא של בית המקדש הוא נמצא פה, הוא מרחף. ואמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? והיא כאומרם אליו יום יום ולא שמע עליהם. ויגידו לאמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. הם אמרו לאמן, תשמע, הוא לא משתחווה לך האיש הזה, כי הוא אומר שהוא יהודי, ובוא נראה עכשיו את מרדכי עומד מול אמן, בוא נראה מה יהיה. כאן בנקודה הזאת אני רוצה להיכנס אתכם לנושא שהוא גלוי מאוד, מצד שני אבל הוא נעלם מאוד, נעלם מאוד. הרבה ליקטתי פה בנושא הזה, אבל צריך לשים לזה לב. יש קשר שהוא כל הזמן בדברי חז"ל, וגם ברבותינו האחרונים, הראשונים גם, שמקשרים את הסיפור של יוסף לסיפור של מרדכי. יש קשר בין יוסף לבין מרדכי כל הזמן. ותראו, בואו נעשה את ה... תראו כמה חז"לים. עכשיו נעבוד רק עם חז"לים, אחר כך נעבור לביאורים יותר. המדרש רבה אומר, רבי יוחנן בשם רבי בנימין ברבי לוי, בניה של רחל, ניסן שווה וגדולתם שווה. הכוונה ניסן, הכוונה היא הניסיונות שלהם. הניסיונות שלהם שווים, וגם הגדולה שלהם שווה. מה היה הניסיונות ששווים? זה שכתוב אצל יוסף, והיא כדברה אליו יום יום, והוא לא שמע אליה. איך הפסוק? ויהי כדברה אל יוסף יום יום. וכאן כתיב, ויהי כאומרם אליו יום יום ולא שמע עליהם. אותו סוג של פסוק. אשת פוטיפר כל יום שיגעה את יוסף. גם את מרדכי שהוא יושב בשער המלך והמן כל יום נכנס יוצא, נכנס יוצא, ויהי כאומרם אליו יום יום ולא שמע עליהם. וגם אצל יוסף כתוב, ולא שמע אליה לשכב אצלה. מרדכי לא שומע, והוא לא שומע, ויוסף לא שומע. אל יוסף היא מדברת יום יום, וגם אל מרדכי דיברו יום יום. וכשהפסוקים הם שווים בניסוח שלהם, זה רמז שהעניין שווה. וגם גדולתן שווה. מה היה סופו של יוסף? ויסר פרעה את הבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף, וילבש אותו בגדי שש. וכאן כתיב, ויסר המלך את הבעתו אשר העביר מאמן ויתנה למרדכי. גם מרדכי וגם יוסף נהיים משנה למלך, ושניהם מקבלים את הטבעת של המלך, ולחתום בטבעת המלך. בהמשך אצלנו כתוב, אצל יוסף כתוב, וירכב אותו במרכבת המשנה אשר לו, ויקראו לפניו אברך. גם לקחו אותו במרכבה, וגם קראו לפניו, היו מקרים, זה... וגם אצל מרדכי גם. ונתון הלבוש והסוס וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ממש רואים שיש הקבלה בין הסיפור של יוסף לסיפור של מרדכי. מדרש תנחומה. אמר רבי יהושע בן לוי, מתוך צרה רווחה, מתוך אפלה אורה, מתוך ניבולן של צדיקים רוממותן. הצדיקים בהתחלה יש להם קושי, ומתוך זה צומחת הישועה שלהם. וכן הוא אומר, אם נבלת בהתנסה, אם זמות היד לפה, אם נבלת, כוונה אתה נובל, בהתנסה. שם אתה עולה. והמדרש מביא דוגמאות. שתי דוגמאות שהוא נותן זה מרדכי ויוסף.
אצל מרדכי כתוב, וילבש שק ואפר. ואחר כך התרומם, תכתיבו, מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות. ויוסף גם כן, בהתחלה עינו בכבל רגלו. בהתחלה הוא היה בבית סוהר. ברזל בא נפשו. ונתרומם שנאמר, ויוסף הוא השליט על הארץ. אז גם המדרש הזה גם כן קושר. עוד מדרש שגם כן נשמע מוזר. על הפסוק, לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ. תסתכלו מה שהקדוש ברוך הוא עושה, תסתכלו, תלמדו את ההיסטוריה, תראו איזה פלאי פלאות מה שקורה פה. והמדרש אומר, בואו תראה בהיסטוריה פעמיים, קורה משהו שהוא מאוד דומה. הקציף עבדים על יד אדוניהם, לתת גדולה לצדיקים. לפעמים הקדוש ברוך הוא גורם לעבדים לכעוס על האדון שלהם, למה? כדי שצדיק ירוויח מזה. איפה שמענו שהעבדים כעסו על האדון שלהם ויצא משהו טוב לצדיק? בקטן ותרש. קצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך רצו להרוג את אחשוורוש, וזה נודע למרדכי, ובזכות זה מרדכי בסוף נהיה גדול. אז לפעמים הקדוש ברוך הוא מכניס לעבדים שיגעון לבוא לקצוף על המלך, על האדון שלהם, כדי שיצא מזה טוב לצדיק. ולפעמים, הפוך, מקציף אדונים על עבדיהם, לתת גדולה ליוסף, שנאמר, פרעו קצף על עבדיו, פרעו כעס על שני הסריסים שלו, על שר האופים ועל שר המשקים. וזה היה בשביל מה? כדי שהם יהיו בבור, ושם היה להם חלום, ולא יודעים לפתור אותו, ויוסף יפתור, ובסוף יוסף יצא לגדולה על ידי זה. אומר המדרש, תראה, לפעמים העבדים כועסים על האדון בשביל הצדיק, לפעמים האדון כועס על העבדים, הכל בשביל הצדיק. מה המדרש רוצה מהחיים שלנו? מה זה הדבר הזה? מה הקשר בכלל? אבל רואים שהמדרשים הם כל הזמן, הסיפור יוסף, הסיפור עם מרדכי. כשהאחים מתגלים ליוסף, כשיוסף מתגלה לאחים, אז כתוב בתורה, לכולם נתן לאיש חליפות שמלות, ולבנימין נתן 300 כסף ו5 חליפות שמלות. לבנימין יוסף נתן יותר מאשר הוא נתן לכל האחים. שואל המדרש, אפשר דבר שנצטער באותו צדיק יקשל בו? דאמר רב המשקל, דאמר רב הבר מחסי, אמר רב חמה בר איקורי, אמר רב, בשביל משקל שני סלעים מילת שהוסיף יעקב ליוסף משאר יחב נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. הרי למה האחים קינו ביוסף? על קטונת הפסים. זה היה שווה שתי סלעים יותר מהבגד שהאחים קיבלו. על זה התעוררה קנאה בין האחים, והקנו בו יחב. אז בגלל שהיה אפליה בין האחים, יוסף נמכר למצרים. אז יוסף עכשיו, כשהוא פוגש את האחים, הוא עושה אפליה בין האחים ונותן לבנימין יותר. אתה נותן לו בגדים יותר, הרי בגלל הבגדים שאתה קיבלת יותר, אתה התגלגלת למצרים, זה מעורר שנאה בין האחים. איך יוסף עשה דבר כזה? אמר רבי בנימין בר יפת, רמז רמז לו. שעתיד בן לצאת ממנו שיצא מלפני המלך בחמישה לבושי מלכות, שנאמר ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן. 5 חליפות שמלות הוא נותן לבנימין. אמרת, שמע, עתיד להיות איזה מישהו שיצא ממך. קשר בין הסיפור של יוסף והאחים לבין הסיפור של מרדכי. הרבנו בחיים מציין, מצאנו על שני אנשים שידעו 70 לשון, שמדגישים את זה בחזל. יוסף ידע 70 לשון. יוסף שהוא עומד לפני פרעו, אז הוא מדבר ב-70 לשון, ואחר כך הוא מדבר בלשון ה-71 לשון הקודש, ופרעו לא יודע, יש חזל כזה. יוסף יודע 70 לשון. חזל דורשים את זה, עדות ביהוסף שמו, שהקדוש ברוך הוא הוסיף לו את האות ה' והוא קיבל את החוכמה הזו לדעת 70 לשון. וגם אצל מרדכי מודגש בחזל שהוא ידע 70 לשון. ואחר כך הוא ידע את ה... הוא הבין את הלשון התרסית שדיברו בקטן ותרש. הם דיברו בלשון לועזית שלא יבינו אותם, אבל הם לא ידעו שמרדכי מיושבי לשכת הגזית, הוא יודע 70 לשון. מרדכי 70 לשון, יוסף 70 לשון. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישק לו. יתרו יוצא לקראת החותן שלו. אומר הספורנו שמה, שמשה, אחרי שהוא בהתחלה, משה הרי ברח ממצרים, היה מסכן, הגיע ליתרו, ויתרו הכניס אותו לתוך ביתו. עכשיו, כשמשה רבנו גדול ויתרו קטן, משה זכר לו את כל החסד שהוא עשה לו, והוא יוצא לקבל את פניו. משה יוצא לקראת... אומר הספורנו, לא חדל בשביל מעלתו לקדם פני מי ששילם לו טובה בעת צר לו. הוא זכר את הטובה שעשו לו כשהיה לו קשה.
קניין ואת מאמר מרדכי אסתר עושה. כמו שאסתר המשיכה להקשיב למרדכי אחרי שהיא נהייתה מלכה. כשהייתה באמנה איתו, הייתה אצלו בבית, הייתה יתומה, אז מה שהוא אומר לה הייתה צריכה לעשות. אבל כשנהייתה מלכה, החלה לעוף על עצמה. לא, היא המשיכה לשמוע. הוא אומר, וכמו יוסף עם האחים שלו. יוסף נהיה מלך, וכשהוא נהיה מלך, כן, הוא מכבד את האחים שלו, קשור אליהם. וההפך, אצל הרשעים, ולא זכר שר המשקים את יוסף. שר המשקים, כשהוא היה מסכן ויוסף עזר לו, בפתרון החלום, הוא לא יחזיר לו טובה. וגם אנחנו מוצאים אצל אמן, אמן לא זכר טובה למרדכי. הרי אמן בזכות מי הוא חי? בזכות שאול שהחיה את אגג. במלחמה הוא החיה אותו, ומזה אמן נולד. אז היה צריך לזכור למרדכי שהוא צאצא של שאול את החסד הזה. הוא לא זוכר לו את החסד הזה. בפיוט שאצל האשכנזים אומרים אחרי, יש פיוט קדום, שאומרים אחרי קריאת המגילה, המן הודיע איבת אבותיו ועורר שנאת אחים לבנים, נדבר על זה בהמשך עוד, ולא זכר רחמי שאול כי בחמלתו על אגג נולד אויב. הוא לא זכר את החסד. ואצל הצדיקים הם תמיד זוכרים, הם תמיד זוכרים את הטוב. מכירים טובה. מה הדוגמאות? יוסף ומרדכי. עוד דמיון שמוצאים בחז"ל. ויאסוף אותם יוסף אל משמר שלושת ימים. לעולם אין הקדוש ברוך הוא מניח את הצדיקים בצרה שלושה ימים. המקסימום שהקדוש ברוך הוא משאיר צדיק בצרה, שלושה ימים. איפה מוצאים את זה? אצל יוסף. יוסף שם את האחים במשמר שלושת ימים. ביום השלישי הוא מוציא אותם מהמשמר, אוסר את בנימין ואת האחים הוא שלח לארץ. אומר להם, תביאו את בנימין. כמה זמן היו במאסר? שלושה ימים, לא יותר. וגם אצל מרדכי. מרדכי לבש שק ואפר. אומרת להם, אסתר, צומו עליי אל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. שלושה ימים. ביום השלישי תולים את המן. והיא ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות ונכנסה לפני אחשוורוש. שוב דמיון. שלושה ימים, לא יותר לצדיקים. מי יוסף בנימין. גם אצל אסתר אנחנו מוצאים את ההקבלות האלה כל הזמן. ויבעל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לה לתת לה מבית המלך. אומר המדרש, ומתנות נתן לה כשם שנטל בנימין אבי אביה מן יוסף. גיא סריס המלך, הוא שמר, כן, נתן לאסתר יותר מאשר כל הנשים האחרות שקיבלו. כמו אומר המדרש, כמו שהסבא רבא שלה, בנימין, קיבל מיוסף יותר מהאחים. לא ברור, למה חז"ל כל הזמן שולחים אל יוסף, שולחים את ההקבלות האלה? גם כתוב שאסתר הייתה נושאת חן בעיני כל רואיה. הוא אמר רבי לוי, נושאת חן, טעונה חן יותר מיוסף. אסתר הייתה נושאת חן יותר מיוסף. מה עכשיו להכניס בו יוסף? מה חז"ל כל הזמן הם קושרים את זה? זה משהו פה לא ברור. ביוסף כתיב ואת אליו חסד, ואצל אסתר כתוב, ותהי אסתר נושאת חן, ותישא חן וחסד לפניו, יותר מיוסף. יותר, פחות, מה הקשר? זה לא... אבל זה כל הזמן, זה בחז"ל זה עוקב, כל הזמן יש את ההקבלות האלה. רבי לוי בר חמא בשם רבי חנינא אמר, טובים השניים מן האחד. מי זה הטובים השניים? טובים השניים מן האחד, טובים השניים שתלו מרדכי ואסתר מן האחד שתלה יוסף. מרדכי ואסתר הם שניים, הם יותר טובים מהאחד, מיוסף. ומה? הם, השתיים האלה, הם תלו את המן, וגם כן יוסף, הוא אמר לשר האופים שיתלו אותו. אז שניהם תלו אחד, אבל הם יותר מיוסף. במה הם יותר? שאלו נעשו ניסים על ידיהם לכל ישראל, וזה לא נעשו ניסים על ידו. אצל יוסף לא מצאנו שהיה ניסים, אבל אצל מרדכי ואסתר היה ניסים גדולים, כל עם ישראל ניצל. שומעים? טובים השניים מן האחד, זה פסוק, טובים השניים מן האחד. מי זה השניים? מרדכי ואסתר יותר מיוסף. מה הכישורים האלה? עכשיו, הרי זה ברור שיוסף, מרדכי ואסתר הצילו את כל עם ישראל. גם יוסף הציל את כל עם ישראל. הוא הביא את יעקב ואת כל ביתו למצרים והציל אותם ברעב. אבל זה לא היה עם ניסים.
אצל במרדכי, ואסתר היה ניסים. אז זה יותר. וזה כל הזמן בחזל. גם עם ישראל אנחנו מוצאים. ראינו על מרדכי, ראינו על אסתר, וגם על עם ישראל. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. על הפסוק הזה אומרים חזל, אמר רבי חנין, מי שאומר שהקדוש ברוך הוא ותרן, התוותרון מאוי, כאילו, אוי ואבוי לו. אבל מה כן? הוא מעריך הפיו. הקדוש ברוך הוא מעריך רוחי וגבי דידי. כמובן הוא מעריך אף, הוא לא גובה ישר, אלא הוא נותן לבן אדם, אולי יחזור, אולי יחזור בו, אולי יחזור בו. הקדוש ברוך הוא מעריך אף, אבל הוא לא מוותר. העולם הזה נברא על הדין, דיברנו על זה פעם, לא ניכנס לזה. מה זה קשור? אמר להם לשבטים, אתם מחרתם את אחיכם מתוך מאכל ומשתה? כך אני אעשה לכם. זהו שכתוב, והמלך והמן ישבו לשתות. הקדוש ברוך הוא לא מבטר. האחים מכרו את יוסף, וכתוב שהם ישבו ואכלו. אחרי שהם מכרו אותו, הם ישבו ואכלו. אתם מחרתם את אח שלכם מתוך מאכל ומשתה? גם אתכם ימכרו מתוך מאכל ומשתה. והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא זוכר, כן? הוא לא ויתר על מכירת יוסף. ולא רק שהוא לא ויתר על מכירת יוסף, אלא גם עכשיו העונש יהיה באותו צורה. אתם מכרתם מתוך מאכל ומשתה, גם כן אתם תמכרו, כן? כי נמכרנו, אני ועמי, לעבדים, נמכרנו להשמיד, להרוג ולאבד. איך נמכרתם? איך הייתה הצורה? כמו שמכרו את יוסף. חזל קושרים אחד לשני. אומר הילקוט שמוני, גם על הרשעים אנחנו מוצאים את ההקבלות האלה. ויומר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה, כי עם אותי. איך הוא אומר אף? אף לא הביאה, אף. כל מי שאומר אף, מת בסוף. איפה יש עוד דוגמה כזאת? ויומר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה, לפיכך נצלב, הכוונה היא נתלה. פיו יכשילו, אף זה חרון אף. הוא אמר, אף לא הביאה, אף חרון אף עליו. שכן הוא אומר בשר האופים, אף אני בחלומי. שר המשקים גילה את החלום, ואז שר האופים אומר, אף אני בחלומי, אף נתלה. חזל קושרים, שתי הסיפורים האלה כל הזמן, ברשעים, בצדיקים, בהקבלות, כל הזמן זה אחד לאחד. אומר הפרק את רבי אליעזר, שני עשירים, אומר זה בשם רבי פנחס, שני עשירים עמדו בעולם. קורח בישראל והמן באומות העולם. קורח, כן, העושר שלו הפיל אותו. נפל באושרו, ככה חזל אומרים. נראה את זה בהמשך עוד. מאיפה הוא נהיה עשיר גדול? שהוא מצא את האוצרות שיוסף התמין. עוד הפעם, סיפור עם יוסף. יוסף התמין אוצרות, קורח מצא חלק מזה, נפל באושרו. מי זה השני? והמן. שלקח כל אוצרות של מלכי יהודה ואת כל אוצרות של קודשי הקודשים. הסיפור של המן וחורבן בית המקדש קשור לסיפור גם של קורח והכסף שיוסף התמין. יוסף, עוד פעם ההקבלות האלה. ואם אתם תגידו, טוב, מה, עכשיו זה כבר באמת רחוק, מה קשור קורח להמן? אז אומר המגלה עמוקות, תבדקו את זה אחר כך בבית, קורח בן יצהר זה בגימטריה 665. זה הגימטריה המן רשע. אותו גם גימטריה. קשורים. הכל קשור. מה, אבל איך פותרים פה את הדבר הזה? וזו סוגיה שהיא מאוד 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 יסודית. מאוד יסודית. וזה מהמון המון פנים מגיע. אז המהר"ל, נתחיל איתו. המהר"ל אומר, המדרש הזה שהבאנו, כן, שבניה של רחל, הניסיון שלהם שווה, והגדולה שלהם שווה. הניסיון שווה, והיא כדברה אליו יום יום ולא שמעה אליה, הוא לא שמעה אליה. וגם כן מרדכי, והיא כאומרם אליו יום יום ולא שמעה עליהם. אותו ניסיון, מציקים לו יום יום, מציקים גם לו יום יום, והם לא שומעים. אחר כך הגדולה שלהם שווה, לשניהם המלך שם טבעתו, נתן את הטבעת שלו, וגידל אותם, הרכיב אותם במרכבה, וקראו לפניהם, כל אותו דבר. בניה של רחל. אומר המהר"ל, המדרש הזה בא לומר כי יוסף ובנימין שווים בזה שהם חזקים באמונה וקשים ועומדים. אין אדם יכול לפתותם לרע.
חזק. הם עומדים באמונה שלהם חזק. יש איזה קשר הדוק מאוד בין יוסף לבנימין, שני האחים, בניה של רחל. הם מאוד מאוד דבוקים באמונה שלהם. ולמה זה? כי הם נטועים עם השכינה. אנחנו כבר ראינו על בנימין, ידיד השם ישכון לבית החלב, חופף עליו כל היום, השכינה שורה בחלקו של בנימין, בית המקדש. כי בנימין עלו השכינה הייתה בחלקו. ועוד שהוא נולד בארץ ישראל. ויוסף גם כן. הייתה השכינה בחלקו, עלו משכן שלא היה בחלקו. משכן שלא היה 390 שנה. איפה זה היה? בשבט אפרים, אצל יוסף. זאת אומרת, יש לנו משכן שלו ובית המקדש. זה אצל יוסף, זה אצל בנימין. השכינה שורה אצלהם. לכך אומר המהר"ל, זה נחשב שהם דבוקים בקדוש ברוך הוא. דבוקים. ולכן, ויהי כדברה אליו יום יום. לפתות אותו. וגם אצל מרדכי, באומרם אליו יום יום. כשמציקים לבן אדם, אז הוא מוזיק יום, יומיים, שלוש, ארבע, בסוף הוא נופל. אצל בני יוסף ואצל בנימין, שום דבר לא שובר אותם. יום, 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 יום. חזקים. שהיו מנוסים ועומדים, לא שרו מן הקדוש ברוך הוא. לכן גם הגדולה שלהם, מה הייתה? שהיו קרובים אל המלכות. הם קרובים, אומר המהר"ל, למלכו של עולם, הם דבוקים בו, אז הקדוש ברוך הוא מסדר להם בעולם התחתון להיות דבוקים למלך. המלך מגדל אותם. שהיו קרובים אל המלכות, כי הם קרובים אל מלך מלכי המלכים, ולא שרו מאיתו. לכך היה המלך, השם יתברך קרוב להם. הם קרובים אל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא קרוב אליהם. ממילא, מפני זה זכו שהמלך נתן טבעתו על ידם, הוא מלך בשר ודם למטה. אז הם גם נהיו קרובים למלך למטה. כי קרוב להם. ועוד מה שאמר מרדכי, זקני, נולד בארץ ישראל. שאר השבטים נולדו בחול. רואים מזה, הוא אומר, ארץ ישראל זה מקום השכינה. ולכן אמרו שכל מי שגר בחוץ לארץ, כמי שאין לו אלוקה, אין לו אלוקים למי שגר בחול. למה? כי ארץ ישראל זה מקום השכינה. אתה גר בארץ ישראל, אתה קרוב לשכינה, אתה עוזב את ארץ ישראל, הולך לחול, אתה מתרחק מהשכינה. אז בני יוסף ובני בנימין, הם דבוקים בקדוש ברוך הוא. תזכרו את הכלל הזה. אז כבר אנחנו רואים, כן, יש פה איזה משהו עקרוני בסוגיה של יוסף, לסוגיה של מרדכי ואסתר. זה קשור. זה קשור. ממילא, כן, כל המדרשים, כשרואים על אסתר, כשאסתר נכנסה אל החשברוש, ביום השלישי, אחרי שהיא צומו עליה שלושה ימים, אז המדרש ממש יוצא מגדרו על הסיפור מה שהיה שם. אומר המדרש, והיא ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות. מה זה ותלבש אסתר מלכות? ותלבש בגדי מלכות. ככה, כי הרי לבשה שק ואפר, אז היא פשטה את הבגדי שק ואפר, והתלבשה בגדי מלכות, ובאה לחשברוש. אבל לא כתוב ככה. והיא ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא שלבשתה רוח הקודש. זה הכוונה מלכות. מלך סתם, זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ותלבש אסתר מלכות, היא לבשה את השכינה. רוח הקודש שרתה עליה. וצומו עליי אל תאכלו ואל תשתו, כך היא אמרה לעם ישראל שלושה ימים. מה זה וצומו עליי, אל תאכלו ואל תשתו? אם וצומו עליי, לצום זה לא לאכול ולא לשתות. מה? צומו ותאכלו, צומו ותשתו? מה זה צומו, אל תאכלו, אל תשתו? לצום זה לא לאכול ולא לשתות. מה היא אומרת להם? אלא היא אמרה להם, אתם צמים על שאכלתם ושתיתם מסעודתו של אחשוורוש, וצומו עליי. כן, על מה זה? על שאמרו לכם לא לאכול ולא לשתות בסעודה, והלכתם ואכלתם. על זה. אסתר לא הייתה בסעודה הזאת. אז היא הייתה דבקה בקדוש ברוך הוא, אז עליה עכשיו לובשת מלכות. היא עכשיו רוח הקודש עליה. אומר המדרש, ניירה האפר והפשיטה השק, והלבישה הקדוש ברוך הוא חיל מן החיל של מעלה. וכן הוא אומר, מלכותך מלכות כל עולמים. תראו מה שהמדרש ממש יוצא מגדרו, מה היה על אסתר באותו רגע. ויקר אותה מלך את אסתר המלכה, כיוון שראה אותה, הפך את פניו, שלא יראה אותה. אסור להיכנס לאחשוורוש היה בלי רשות, היא נכנסה בלי רשות, הוא כעס. הוא היה אדם כעסן, הרי גם הלבשתי הוא כעס, הוא הרג את ושתי. אז היא נכנסה, הוא לא רוצה להסתכל עליה. והיו מלאכי השרת תולים את פניו שלא בטובתו, מסובבים את הראש בכוח. והוא היה צובח וי, וזה ויהי כראות המלך את אסתר, ויהי תמיד לשון צער. כאב לו, סיבו לו את הראש, ויהי כראות המלך. בכאבים זה היה לו. נשאה חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו.
אומר המדרש, לפי שהיו הסנברים על עיניו, היא הייתה כולה רוח הקודש, הייתה כמו איזה אש ולהבה, הוא הסתנבר, כאבו לו העיניים. וכשראה אותה, העירו עיניו, והושיט לה השרביט שבידו. זה היה משל כורחו, הוא התפרק שם. ותקרא ואסתר ותיגע בראש השרביט. אומר המדרש, ולא היה כוח באסתר, אחרי שלוש ימים צום, לא אכלה לו, שדתה הייתה מפורקת. לא היה לה כוח להרים את היד לתפוס את השרביט. ויש אומרים, מיכאל משכה והגיעה בראש השרביט. המלאך מיכאל הגיע לעזור לה. אמר לה המלך, אני רואה שאלתך גדולה היא. אני רואה שאם את ככה במסירות נפש נכנסת, כנראה שיש לך משהו באמת דחוף לדבר איתי. ששמת נפשך למות, אם מיד חצי המלכות ותיאס. חוץ מבית המקדש, מה שתרצה אני אתן לך, את כל כך דחוף לך. אמר רבי לוי, כיוון שהגיע לבית הצלמים, איפה שהעבודה זרה שלו הייתה, נסתלקה מן הרוח הקודש, ואמרה, קהילי, קהילי, למה עזבתני? תחילה להתפלל, זה פרק תהילים. אמר רבי יוחנן, שלושה מלאכי השרת נזדמנו לה באותה שעה. אחד שהגבה את צווארה, אחד שמתח שרביטו, היא בכלל לא הייתה שם. גם אחר כך, במשתה, הוא אומר לך, אחשוורוש, מי הוא זה ואיזה הוא אשר, מי זה? מי רוצה להרוג אותך? אז היא אמרה, איש צר ואויב, אמר רבי אלעזר, מלמד שהייתה מחווה כלפי, כנגד אחשוורוש. הוא אומר לה, מי זה? מי רוצה להרוג אותך? היא אומרה לו, אתה, הצביע עליו. כי אחשוורוש שנא את עם ישראל לא פחות מהמן. רגע, עד שכבר הגעת עכשיו, זה עכשיו ה... זה הזמן עכשיו לסגור את הקופה, מה את מצביעה לך אחשוורוש? הוא התעצבן עלייך. היא לא ראתה שום דבר, היא לא הייתה בעולם בכלל, אתם רואים, זה דבקות, זכות כל המדרשים שהיה שם. דבקות נפלאה שיש לאסתר עם הקדוש ברוך הוא משהו, היא בכלל לא ראה לו מלך אחשוורוש, לא שום דבר, היא רק עם מלכו של עולם. כתוב שבא המלאך וסתר את ידה, המלאך בא והזיז את האצבע לכיוון האמן. היא הצביעה לאחשוורוש. דבקות, מרדכי יושב בשער המלך, ראינו, קידוש השם, הולך, נלחם. הוא הולך למסור את הנפש עכשיו, מוכן, אני המשאל והזריה, דבקות בקדוש ברוך הוא. הוא הולך להראות שאין, איש מבין ימין לא ייכנע לשום רשע, לא ישתחווה. אסתר, בבית המלכות, פחד. זה סוגיה של בני רחל. יש לזה הרבה הרחבות שנוגעות להיום, לימינו אנו, אבל לא נדבר על זה. רבי יונתן אייבשיץ אומר, מכירת יוסף, במדרש מבואר כגזרת המן בשביל מכירת יוסף. אתם מכרתם את אחיכם מתוך מאכל או משתה, גם אתם תמכרו מתוך מאכל או משתה. זאת אומרת, מה כתוב כאן? שהגזרה של המן במגילת אסתר הייתה בגלל מכירת יוסף, ולכן זה גם היה באותה צורה, מתוך מאכל או משתה. מכירת יוסף, מה קשור עכשיו פה למגילת אסתר, ריבונו של עולם? אומר התלמוד ירושלמי, וזה מופיע במדרשים מלא, המון מקורות. רבי ברכיה ורבי לוי בשם ריש לקיש, לפי שמכרו בכורה של רחל ב-20 כסף, ככה כתוב שמכרו את יוסף ב-20 כסף למדיינים. יאה כל אחד ואחד נותן ופודה את בנו בכורו ב-20 כסף. הם מכרו את יוסף 20 כסף, 20 כסף זה 5 סלעים, 5 שקלים. אז פדיון הבן של כל אחד, כל יהודי היום, זה 5 שקלים. רבי פנחס בשם רבי לוי, לפי שמכרו בכורה של רחל ב-20 כסף, ונפל לכל אחד ואחד מהן מטבע, לפי כך יהיה כל אחד ואחד נותן שקלו מטבע. בתוספות, כן, בפירוש בעלי התוספות, מביא את זה בחומש. הוא עושה את החשבון, 20 כסף זה 4 דינרים. זה, סליחה, כל כסף זה סלע. זה 5 סלעים, כל סלע זה 4 דינרים. הוא עושה את החשבון שה-20 כסף האלה זה 5 שקלים. עכשיו, היו 10 אחים שמכרו ב-5 שקלים. אז כמה כל אח קיבל? 0.5 שקל. ולכן מפה הגיעה מצוות מחצית השקל. מחצית השקל. ועל מחצית השקל אנחנו קוראים הרי פרשת שקלים לפני ראש חודש אדר. ולמה? כדי להקדים את השקלים שהמן שקל. כל קשור, מכירת יוסף קשורה לסיפור של פורים. הוא שוקל שקלים, את השקלים היו שוקלים בחודש אדר, כדי שחודש ניסן כבר יתחילו לקנות קורבנות, והמן יקדים את השקלים שלו לשקלים האלה, וכל השקלים האלה, המחציות השקל, זה בגלל המכירת יוסף של 0.5 שקל לכל אח. הרבנו בחיי, בחומש מביא,
מפני שידע המן חטא שבטי ישראל במכירת יוסף ב-20 כסף, ועונש החטא הוא לא נפקד עליהם עדיין. לא היה עדיין העונש על חטא מכירת יוסף. על כן חשב מחשבה לקנות כל ישראל לתת בשביל כל אחד ואחד מ-60 ריבו 5 שקלים. ו-10,000 כיכר כסף, אשכול על ידי עושה המלאכה, הוא רצה לקנות את עם ישראל בכמה, באיזה סכום, הוא רצה לקנות אותם ב-5 שקלים לכל נפש. הסך הכולל 10,000 כיכר כסף. כי הוא חשב, כך אומר, שהוא יצליח בזה. אבל אנחנו כבר הקדמנו שקלים משקליו. אנחנו הרי כנגד חטא מכירת יוסף, אנחנו שוקלים שקלים עוד לפני שהמן שקל. מחצית השקל, עקפנו אותו. אבל זה קשור. רבי צדוק הכהן מלובלין אומר, מכירת יוסף, מה גרם למכירה? זה היה בגלל הקנאה, שכתוב, ויקנאו בו אחיו. ואנחנו מוצאים שהקנאה הזאת היא בין האחים, זה כבר קנאה שכבר הייתה בבית של יעקב עוד לפני שהאחים נולדו. זה בין יעקב לבין עשיו, היה שנאה שם בין האחים. ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, יצחק, ברך את יעקב הרי בטעות, יעקב הרי רימה אותו. אבל כשזה נודע לו הרמאות, אז הוא אומר לו, בא אחיך בר מרמה, ולקח את הברכה שלך, גם ברוך יהיה. יצחק אמר, כן, אבל זה מגיע לו. טוב, אז אם אבא אומר שזה מגיע ליעקב, אז זה מגיע ליעקב, ויעקב הוא לא אח הגדול אולי, אבל זה הברכה, אבא רוצה שהוא יקבל. גם יעקב נותן את בעצם את הבכורה, הוא נותן ליוסף למרות שהוא לא גדול. זה אותו סיפור. בהיסטורם יש כאן שנאה בין האחים, שנאה בין האחים. והקשר הזה זה מה שבעצם מקשר לנו את השנאה של אמן ועם ישראל. מכירת יוסף זה בעצם קנאה בתוך עם ישראל. זה מה שפוצע את עם ישראל לשתיים, גוזר אותנו לשניים. זה היה החטא של מכירת יוסף. כשהחטא הזה מתעורר, אז זה מעורר את השנאה היותר קדומה, את שנאת עשיו ליעקב. ויבוא המלאק. הקשר בין השנאה של המן לעם ישראל, היא תתעורר תמיד כשהתעורר אותה שנאה של מה? של האחים בתוך עם ישראל עצמו, כשיש קנאה. כשיש קנאה ושנאה. וזה ים שמדברים על זה, ים. נתחיל מהנביא זכריה. הנביא זכריה הוא מנבא על בניין בית שני. כן? הוא נמצא בתחילת בית שני. כה אמר השם, שבתי אל ציון ושכנתי בתוך ירושלים. ונקראה ירושלים עיר האמת, והר השם צבקות, הר הקודש. זכריה מנבא את זה אחרי אחשוורוש, אחרי אסתר, אחרי מרדכי, בימי דריווש הוא מנבא את זה. כה אמר השם צבקות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, אנשים יתבגרו ויהיו זקנים, ילכו כבר עם משענות, ירושלים עוד תהיה. ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. אלה הדברים אשר תעשו, דברו אמת איש את רעהו, אמת ומשפט, שלום, שפטו בשעריכם, ואיש רעת רעהו, אל תחשבו בלבבכם. אומר להם הנביא זכריה, עוד יהיה טוב, בית המקדש השני עכשיו הולך להיבנות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, גם זקנים ילכו שם, עוד ישחקו ילדים וילדות, ישחקו ברחובות, ירושלים עוד תהיה תוססת, תחכו. אבל אומר להם, אל תיזהרו, איש רעת רעהו, אל תחשבו בלבבכם, אומר רש"י על המקום. יזהירם על שנאת חילם. אל תשנו אחד השני, כי זה מה שיחריב לכם את הבית הזה. הרי זה בית שני. בית שני מפני מה נחרב? שנאת חינם שהייתה בהם. מי החריב את בית שני? רומא. רומא זה אדום. מלכות הרביעית זה מלכות אדום, זה המלך. זאת אומרת, כל פעם ששנאת חינם מתעוררת, אותו חטא מכירת יוסף, שהוא תקוע בתוך עם ישראל, הוא כל הזמן הוא נמצא. כל זמן שזה נמצא, זה מעורר. המן מגיע אז. מתעורר שנאת, כן, השנאה בין האחים מתעוררת, מתעורר המלאק קם מרבצו. אומר החפץ חיים. זה בספר חפץ חיים. שם הוא מדבר... יש שמירת הלשון וחפץ חיים. שמירת הלשון זה יותר מוסר. חפץ חיים זה ההלכות של לשון הרע. אז בהקדמה לחפץ חיים, הוא כותב ככה. אך לבסוף ימי בית שני, גברה שנאת חינם ולשון הרע בינינו, בעוונותינו הרבים. ובעבור זה נחרב הבית וגלינו מארצנו.
כמו שכתוב בירושלמי ובגמרא מסכת יומא, גם כתוב את זה. הוא אומר, אמנם הגמרא דיברה על שנאת חינם, אבל אומר גם על לשון הרע, שזה יוצא מהשנאה. וזה מה שהגמרא שם מסיימת, שקשה שנאת חינם כנגד עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. שנאת חינם זה כמו, זה שקול כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. זה השלוש עבירות החמורות שהיה בבית ראשון. זה החריב את בית ראשון. בית ראשון נחרב מפני שלוש עבירות חמורות שהיה בהם. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני, שנאת חינם. רואים ששנאת חינם זה זה כנגד זה. והגמורה בערכין אומרת שלשון הרע שקול כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. כי לשון הרע ושנאת חינם זה הולך תמיד ביחד. ופה צריך להבין. קודשי בריך הוא אורייתא וישראל חדו. הקדוש ברוך הוא ועם ישראל והתורה זה אחד. כל זמן שזה אחד יש לנו קיום. יש שתי אפשרויות לפרק את החבילה הזאת. או להרחיק אותנו מהקדוש ברוך הוא ומהתורה, או להרחיק אותנו אחד מהשני. אם עם ישראל הוא לא אחד, אז הוא לא יכול להידבק לקדוש ברוך הוא. מתן תורה. ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. אז אפשר לקבל, אז נהיה קודש בריך הוא ישראל ואורייתא, אחד. יש לנו את הכל. אם אנחנו עוזבים את התורה ואנחנו מאוחדים, לא טוב. אם אנחנו מפורדים, אפילו שאנחנו עם התורה, מקיימים מצוות, אבל מפורדים בתוכנו, זה שוב הורס את החבילה, זה כבר לא אחד. לא אחד אנחנו נפגעים. זה המנגנון. בית ראשון, שלוש עבירות חמורות היה בהם. הם עזבו את הקדוש ברוך הוא. עזבו את הקדוש ברוך הוא. בית שני, היה בהם הרבה מצוות. הגמרא אומרת, בית שני מפני מה חרב, היה בהם תורה וגמילות חסידים, היה שם הכל. הכל היה שם. למה חרב? היה שם שנאת חינם. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בכל פורים יש התנוצצות מהאור הזה של ששחטו את היצר הרע. היצר הרע, חז"ל אומרים, שחטו אותו בתחיית בית שני, שאין יותר יצר של עבודה זרה. אנחנו יודעים, היום אין יצר לעבודה זרה. אנחנו זה לא עושה לו חשק. זה, את היצר הרע הזה היה פעם יצר חזק מאוד. שחטו אותו. זה בין בית ראשון לשני, זה האזור של פורים. הסיפור של פורים. אז הוא אומר, בכל פורים יש את העניין הזה מתנוצץ. אתם יודעים שזה ששחטו את היצר הרע, מה פה, זה כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא נוטה ליצר הרע, את השטן ושוחטו. משהו מזה כבר עשו באזור של פורים. אחרי פורים, תחילת בניין בית שני, כבר עשו קצת. את השאר השאירו לימות המשיח, לעתיד לבוא. אז בכל פורים, בחג הזה, יש את ההתנוצצות מהדבר הזה, לכן פורים זה יום כזה גדול. ועל כן נקרא ימי משתה. פורים זה נקרא ימי משתה ושמחה. כל החגים נקראים ימי שמחה, לא ימי משתה. יש מצווה לשתות ולאכול בהם, אבל זה לא נקרא ימי משתה. פורים הוא נקרא ימי משתה. והוא אומר, איך קורה דבר כזה שרק לפורים קוראים ימי משתה? הוא אומר, כי בעולם הזה אי אפשר לעשות משתה. כל זמן שהיצר הרע בעולם, המשתה זה פיזור ופירוד. העולם הזה זה בסוד של פירוד, בסוד של פירוד. כל אחד, אנשים, איך אומרים, לתאווה יבקש נפרד. אדם שככל שיש לו יותר, הוא לא מתחבר לשני, הוא מסתגר מהשני. ככל שאדם יש לו פחות, אז הוא יותר אוהב את השני. ככל שאדם יש לו יותר, לתאווה, האדם כשהוא מתמלא תאווה, יבקש נפרד, אז הוא מתפרד מהשני, לא רוצה. לא עושה טוב, אמרתי לכם פעם את זה. תלכו, אתם מסתובבים בשכונה, עם בתים צמודי קרקע, איך אתם יכולים לדעת אם זה שכונת עוני או שכונה עשירה? תסתכלו מה גודל הגדרות. אתה הולך לשכונות כאלה עניות, או שאין גדרות, או שגדרות נמוכות. תלכו להרצליה הפיתוח, סביון, גדרות גבוהים. מי שגר בפנים, הוא אומר, אני לא רוצה לראות אף אחד. ככל שיש יותר, הגדרות מתגבות. ככה זה. בשכונות עניות יותר, כל השכנים מכירים אחד את השני. שכונות עשירות, לא מכירים את השכנים. אדם לא יודע מי גר בדלת מולו. לא יודע. לתאווה יבקש נפרד. אז הוא אומר, בעולם הזה לא שייך משתה, לא שייך.
כי המשתה זה בעצם זה חיבור של רשעים, ישום כולם ביחד ואוכלים את האהבה יבקש נפרד. הוא אומר אצל הצדיקים, אם הם מתכנסים ביחד, אז הם יכולים אחרי הכינוס לשבת ולאכול. אבל לא האוכל יכנס אותם. אצל אחי יוסף, כשאחי יוסף נפגשו, אז הם מתאחדים ביחד, אחרי זה הם יושבים ואוכלים. אבל לא אוכלים ויושבים ואז מתחברים. אותו הדבר ככה הוא מביא גם על פורים. וכן בימי מרדכי ואסתר, נקהלו היהודים. איך היה הנס של נס פורים? שהיהודים נקהלו, נקהלו, התאחדו ביחד. נקהלו היהודים בעריהם לעמוד על נפשם. זהו כינוס לצדיקים שהם מתחברים. ולכן התקנה של פורים היא בלשון להיות עושים משפחה או משפחה. כן? תקנת הפורים היא שמתכנסים, מדינה או מדינה, משפחה או משפחה, כולם מתכנסים ביחד. פורים החג הוא להתכנס, כי הנס היה על ידי שהם התכנסו ביחד. צריכים לתקן את חטא מכירת יוסף, כולם צריכים להיות ביחד, זה ההתחברות. אז בתחילת בית שני, פורים הרי זה רגע לפני בית שני, בתחילת בית שני יש התעוררות גדולה לתקן את זה. ואז יכול להיות טוב למשתה תמיד וכולי, הוא ממשיך שם, אבל זה פורים. פורים העניין שלו זה מתקן את השורש, קודש בריחו ישראל ואורייתא חדו. ואז הוא מביא שמה, חורבן בית שני, כן, זה גם רבי צדוק הכהן, בספר אחר הוא מביא את זה. הוא אומר, חורבן בית שני, מה היה? זה היה דור שהיה מלא תורה. אבל היה שנאת חינם. והוא אומר שריבוי תורה, הוא מופיע לעולם תמיד עם שנאת חינם. בבית שני אנחנו מוצאים, ככה חז"ל אומרים, שיהיו מלאים, כן. תקרא לכם מה שהוא כותב. בזמן בית שני היו הצדיקים היותר גדולים, ואז היה תוקף התפשטות התורה שבעל פה, שהיו אנשי כנסת הגדולה, והם אמרו, העמידו תלמידים הרבה, היה שם הכל היה הרבה עם ריבוי תורה. כל הגזרות והסייגים, כל המצוות הרבנן שיש לנו, הכל זה מאותה תקופה, הגדילו את כל התורה. מכאן ואילך את אוזנך ושמע דברי חכמים. רק הוא אומר, כשיש הרבה ריבוי של תורה, מה קורה בדרך כלל? אז בחז"ל כתוב, כן? על ה... יש פסוק, כי אז ידברו את אויבים בשער. ידברו אויבים בשער. אומרת הגמרא, איזה אויבים מדברים בשער? אומרת הגמרא, אפילו אב ובנו שעוסקים בתורה בשער אחד, נעשים אויבים זה לזה. אבא ובן, לומדים. אבא שואל שאלה, אבא אומר לו, מה פתאום, זה לא נכון. ויכוחי, מי שנכנס לכזה מקום, הוא רואה, לומדים, אומר, בוא נה, הם רבים. מה המריבות? מה הצעקות? מה הוויכוחים? מה קורה פה? אבל זה רק בדברי תורה אמרו, אינם זזים משם עד שנעשו אוהבים זה את זה. שנאמר את ואהב בסופה. בסוף אוהבים. את ואהב בסופה. כשלומדים תורה, מי שרואה את הלימוד, ויכוחים סוערים, בלגן. אבל בסוף, אוהבים זה את זה. כשבאים לידי בירור הלכה, נעשה ביניהם אהבה ואחווה ושלום. כשיש לך ריבוי תורה שבעל פה, שמדברים ומתווכחים ומתווכחים, אז כנגד הדבר הזה, הרי זה לעומת זה עשה אלוקים. לעולם יורד גם ויכוחים מסוג אחר. אבל בוויכוחים מסוג אחר, שם אין את הברכה הזאת של את ואהב בסופה. אז אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים היום, וזה לא רק היום, זה לא כל ההיסטוריה. כבר למעלה מ-2000 שנה. אנחנו מלאי ויכוחים בשנאת חינם. מלאי ויכוחים בשנאת. רק בתורה יש את הברכה הזאת, את ואהב בסופה. התווכחו, אבל בסוף תהיה אהבה ואחווה. אז בזמן בית שני, שהרי יש ריבוי תורה כזה גדול, עם זה, איך אומרים, עלייה וקוץ בה, יורד גם שנאת חינם. זה יחריב את הבית. שהיו לומדים תורה, היו מלאים בתורה, בית נחרב. אומר השפת אמת, עיקר הישועה בפורים הייתה על ידי הכינוס. כנוס את כל היהודים, אומרת אסתר. כנוס את כל היהודים, תכנס אותם ביחד. וכתיב, נקהלו ועמוד על נפשם. הוא אומר, זה כמו התורה. הרי בתורה, מה כתוב במתן תורה? ויחן שם ישראל. או כמו שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הקהה לי את העם והשמיעם את דבריי. רק שמה, הקדוש ברוך הוא אומר, הקהה לי את העם. שמה הקדוש ברוך הוא אומר, הקהה לי את העם. ואילו אצל מרדכי ואסתר, זה לא הקדוש ברוך הוא, זה עם ישראל מעצמו מתקבל.
ועל זה כתוב, הדר קיבלוה בימי מרדכי. היה מתן תורה, ימי הפורים, זה נקרא שפעם שנייה קיבלו את התורה, דיברנו על זה בפרק ב', פרק א', דיברנו על זה. ימי מרדכי ואסתר, ימי הפורים האלה, זה קבלת התורה מחדש ברצון. אז הקדוש ברוך הוא אמר, רק אלי את כל העם פה, הם נקעלו מתוך עצמם. וקיבל היהודים, עליהם ועל זרה, מה זה וקיבל? וקיבלו היהודים. זה כמו הלשון ויחן שם ישראל, לא ויחנו. לשון יחיד, כאיש אחד בלב אחד, שנעשו אגודה אחת. אז אין המלאק יכול לשלוט בהם. המלאק הוא מפרד. הוא מעריך פה, זה דברים נפלאים מה שהוא מעריך. הוא מביא את הסיפור עם הלל ושמאי שהגיע איזה גוי ואמר, אני רוצה ללמוד את כל התורה כולה על רגל אחת. על רגל אחת, אתם יודעים איפה כתוב על רגל אחת? כתוב, לשקר אין רגליים. המילה שקר, גם האות שין בכתב השורי, היא שפיץ, היא עומדת על רגל אחת. האות קוף יש לה רגל אחת. והאות רש גם רגל אחת. מהרש"א אומר שכל המילה שקר, מסתכלים עליה כמו צורה של משולש, שין, קו, שין, רש, וקוף באמצע עם רגל. כל המילה שקר עומדת על רגל אחת. אבל האמת, האות א', האות מ' והאות ת', לכל אחת יש שתי רגליים, האמת היא יציבה. השקר עומד על רגל אחד. אתם יודעים, האות קוף הזאת היא איזה חודש בחודשי השנה, כן? יש 12 האותיות, הן מתחלקות, שבע אמות, שבע כפולות, שלוש אמות, ויוד בית פשוטות. ככה כתוב בספר יצירה לאברהם אבינו. היוד בית פשוטות, אחת מהן זה האות קוף. וזה יוד בית חודשי השנה. האות קוף זה חודש אדר. זה חודש שהוא סוף. סוף השנה. זה החודש שהאמן, אנחנו נדבר על זה בהמשך, שהאמן מתלהב מהחודש הזה, הפיל פורו הגורל לאמן על חודש, נפל על חודש אדר, חודש של הסוף. השקר אין לו רגליים. האות קוף זה כקוף בפני בני אדם. קוף, אתה רואה אותו, הוא אומר, אני בן אדם, אני כמו בן אדם, אתה רואה, אני אותו דבר. זה לא אותו דבר, זה שקר. זה נראה אותו דבר. ככה זה, השקר ליד האמת, זה כמו קוף בפני אדם. אז הגיע הגר הזה, אומר, אני רוצה את כל התורה כולה על רגל אחת. מגיע גוי, רוצה את כל התורה על רגל אחת, רגל אחת זה שקר. איך אפשר את כל התורה על רגל אחת? זה שקר. לשקר יש רגל אחת. לשקר אין רגליים, יש רק רגל אחת. לאמת יש שתי רגליים. הוא רוצה את כל התורה על רגל אחת. שמאי אמר לו, לך מפה. מה אמר לו הלל? ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך? מה שייך, מה זה ואהבת? מה, כל התורה כולה זה ואהבת לרעך כמוך? כן. וכיוון שהתורה, על מה היא יושבת? ויחן שם ישראל כנגד ההר. קודם כל תוציא את השקר הזה מהראש. לשקר אין רגליים, זה סוד הפירוד. יש אמת אחת, האמת. האמת היא שכל עם ישראל זה אחד. אם אתה מצליח להיכנס לבאהבת לרעך כמוך, להידבק כולם ביחד, אז את כל התורה תוכל ללמוד. כי בלי זה, אין לך כלום, זה חורבן. חורבן בית שני זה שנאת חינם. בשבעים נפש ירדו אבותיך למצרים. שבעים נפש, שבעים נפשות. מה זה בשבעים נפש ירדו אבותיך? אצל עשיו כתוב נפשות ביתו, והם היו הרבה פחות משבעים. עשיו לא היה לו שבעים נפש במשפחה. וכתוב נפשות. יעקב הם שבעים וכתוב נפש. נפש זה לשון יחיד. עם ישראל זה אחד. זה לא משנה כמה הם. זה אחד. הפיוט שקראתי לכם מקודם. המן הודיע איבת אבותיו ועורר שנאת אחים לבנים. המן, כשהוא מגיע ורוצה לקטרג על עם ישראל, מה הוא אומר? ישנו עם אחד מפורד ומפוזר. מפוזר ומפורד. הגמרא אומרת, לא היה אדם שידע לדבר לשון הרע כמו המן. לשון הרע, שנאת חינם, זה הולך ביחד. המן רוצה לקטרג על עם ישראל, אומר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. אומר השפת אמת, מפוזר, הגלות זה, באיזשהו מקום זה ברכה, שעם ישראל מסתובב בכל העולם, הוא מתקן את כל המקומות, כל הניצוצות. המפוזר זה טוב.
הבעיה היא שהפיזור לעדות, לדברים, כל אחד במקום שהוא הגיע, יוצר גם פירוד. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. זה עם שהוא מפורד. ככה הלשון הרע של אמן על עם ישראל. כנגד זה במגילה יהיה ניקלו ועמוד על נפשם. לכנוס את כל היהודים. כולם ביחד, כולם. וקיבל היהודים. קיבלו, במה זה וקיבל? לא, לא, כולם כאחד. כאיש אחד בלב אחד. זה רק מה שיכול פה לתקן. אמן הודיע איבת אבותיו. אמן בא אמר, אני בן בנו של המלאק. אני רוצה להחריט את עם ישראל. הוא הודיע איבת אבותיו, את השנאה שיש בבית, בין עשיו לבין יעקב, שני אחים תאומים. הוא רוצה לעורר את השנאה הזו. איך הוא עושה את זה? ועורר שנאת אחים לבנים. מה זה שנאת אחים? את השנאת של האחים, של בין יוסף לבין האחים, בין האחים לבין יוסף, הוא מעורר את זה. זה הכתרוג על עם ישראל. זה הסיפור של מגילת אסתר. המגילה העמוקות, הוא גם כן מביא כאן, מעריך בצורה נפלאה. כן, יש בזה זוהר, יש בזה דברים שאני, אין לי קצה של הבנה בהם, אבל בלי להבין אפשר להבין. המגילה העמוקות אומר, שיוסף אומר למצרים, הי לכם זרע וזרעתם, הי, הי זה קחו. אומר, הי, זה המילה הי, זה הי ואלף. הי זה המן, אלף זה החשבורוש. הוא אומר כי הקליפה הזו של המלאק היא זו ששלטה במצרים. הוא אומר, זה מזוהר. מצרים זה המלאק. מצרים, מה קשור? אבל אם אתם זוכרים, דיברנו בשיעור של תורי זהב הסילח עם נקודות הכסף, אז דיברנו שבקריאת ים סוף, מצרים מגיע עם פנים של עשיו. ככה כתוב בזוהר הקדוש. זה הכל זה סוגיה אחת. יוסף, כן, כל הסיפור הזה, כשמיד יצאו ממצרים, מי הראשון שמגיע לעם ישראל? ויבוא המלאק. וילחם ישראל ברפידים. המלאק כל הזמן הוא מגיע. היוצא לנו מכל מה שאנחנו אומרים עכשיו. דיברנו, כן, מרדכי ויוסף. זו פרשייה שקשורה, חז"ל כל הזמן קושרים, עושים את ההשוואות האלה, מראים מה בדיוק ומה קצת שונה. פה זה טיפה יותר, פה יש יותר. טוב עם השניים מן האחד. שאלנו, מה זה כל הסוגיה הזו? מה הקשר בין שתי הפרשיות האלה? מה זה הדמיון הזה שהוא כל הזמן? אז זה לא השאלה מה הדמיון, זו אותה פרשה בדיוק. הסיפור של אמן והסיפור של מגילת אסתר, זה בדיוק הסיפור. הסיפור של הפירוד בתוך עם ישראל. ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד. אנחנו מפורדים. הדברים האלה הם מאוד אותנטיים גם עכשיו, כן? כל מה שקורה בתוך עם ישראל. ולא משנה מי חושב שהוא צודק, ומי חושב שהוא לא צודק, זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. יש פירוד גדול. פירוד גדול כזה, זה כיתור גדול. חז"ל אומרים, דורו של אחאב היו עובדים בעבודה זרה. היו עובדים בעבודה זרה, אבל היו יוצאים למלחמות והיו מנצחים. אז זה יכול להיות. כי הם היו אוהבים אחד את השני. היה להם אחדות. הסיפור של פורים, כל המשלוחי מנות יש לרעהו. כן, סעודת פורים, משלוח מנות, מתנות לאביונים. כל המצוות של פורים, ככה מובא בכל הספרים שקראתי לכם. לא קראתי את כל הדברים בפנים, אבל הכל כתוב שם. זה כל המצוות האלה הם סביב. פורים זה יום שמגיע ואמור לאחד, לאחד, לחבר, לכנוס את כל היהודים. קריאת מגילה, יש עניין לקרוא אותה דווקא קריאת מגילה ברוב עם, כמה שיותר עם הרבה אנשים ביחד. יוצאים ידי חובה גם לבד בבית, כך מגילה תקרא. לא, הולך לבית כנסת, כולם ביחד. לך כנוס את כל היהודים. כל השורשים נעוצים איפה שהכל התחיל. בבניין של עם ישראל, ליעקב יש 12 בנים. ויש שם בעיה, יש שם... ויקנאו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. הולך וזה חוזר, וזה הולך וזה חוזר, וזה מלווה אותנו לאורך כל ההיסטוריה הדבר הזה. הסיפור של שנאת חינם, סיפור שהוא עתיק מאוד. אבל זה הסיפור של מגילת אסתר. זה סביב הנושא הזה רץ הכל מגילת אסתר. הלוואי אם אנחנו קצת נקבל משהו, רושם, ככה, אפילו טיפונת. כן, כל אחד לתוך עצמו.
אנחנו תמיד כדי לעשות שלום, אנחנו מצפים תמיד שמישהו שלידינו ייתן את הצעד הראשון. הוא יהיה אז גם אני. תהיה אתה קודם. כי אחרת אנחנו יכולים לקרוא מגילה ולשלוח משלוחי מנות. כן, תחשבו כמה לפעמים שנאה, קנאה וצרות עין יש במשלוחי מנות. מה הוא שלח זה? זה מה שהוא שולח? לא מתבייס זה? סעודות פורים, את מי הזמינו, מה הכינו, מי הוא בכלל, מה הוא בכלל, הוא חושב שאני אעבור אליו, הוא יעבור אליי. צריך מאוד להיזהר. פורים זה יום שהוא מיוחד לדבר הזה. לפתוח את הלבבות, לאהוב את כולם. לאהוב את כולם. הלוואי ונזכה.